בוקר טוב, מה נשמע? כולם שומעים אותי? רואים אותי? כן, כן, שומעים ורואים מעולה. יופי, אבל יכול להיות שכשאני אתרחק, אז אולי טיפה לא ישמעו, אז אני אנסה לדבר חזק יותר, כי עם האוזניות לא שומעים בכלל טוב. אתם רוצים שנחכה עוד איזה שתי דקות לראות אם עוד מישהו מצטרף? אפשרי, אולי נתחיל כזה מתיחות, משהו כזה לאט לאט, מה את אומרת? בכל מקרה מתחילה במתיחות דינמיות, אבל אפשר לחכות אוקיי. עוד איזה דקה. נשמח גם שתפתחו מצלמות, שאני אוכל לראות אתכם. מה קורה, דן? אהלן, בוקר טוב. צבי, אתה גם פה? איזה כיף. יופי. או, סוף סוף רואים את הפנים. זה ממש כמו ימי הקורונה. לא שומעים אותך, אתה על מיוט. בוקר טוב, בוקר אור. בוקר טוב. אני פה עם אושר, אנחנו מחכים לאימון. מהמם. תראה. יופי. מחכה על הספה? מצוין. טוב. אז בגדול, אני החלטתי לעשות בלי מוזיקה, כי אני חושבת שזה יפריע לשמע. כן. בסדר? וגם יותר עדיף בלי מוזיקה. אפשר להוסיף אחרי זה אם אתם רוצים משהו בעריכה. טוב, אז אנחנו נתחיל ככה. בואו נתחיל להזיז את הגוף. בסדר? ככה נתרענן. יאללה, תעמדו. תעמדו מול, מול הטלפון, תעמידו אותו בצורה שנוכל לכם ככה לראות. אני מיטל, בוקר טוב, ותודה שהצטרפתם אליי, זה המעט שאפשר לעשות. בוא נתחיל ככה בחימום פונקציונלי, סיבובי כתפיים גדולים. ככה להתחיל להעלות את הדופק ולחמם את המפרקים. קצת קדימה, יופי, וקצת אחורה, לפתוח את החזה עם הנשימות. איזה כיף שאושר גם איתנו, איזה אושר. יופי. ואנחנו נעשה ככה יד-יד חתירה. זה תרגיל שעוזר לנו גם להעלות את הדופק וגם לחמם את המפרקים. ואחורה, שוב, טק-טק-טק, מצוין, להדק את הבטן, להוציא אוויר. יופי. אנחנו נעשה טוויסט מצד לצד. לסובב את כל הגוף, את המותן, את האגן, לנתק את העקב, כתפיים. זה גם עוזר לנו לחמם את המותן. יופי, ואנחנו לוקחים ברך ככה מבפנים החוצה, סיבוב גדול, נחמם את מפרק הירך, ומבחוץ פנימה. אגב, אני עושה לכם את החימום שאני עושה לקבוצות אימון כדורגל שלי. אז אחרי זה ישר אני שלחת אתכם למשחק. ומבפנים החוצה, שוב רגל שנייה, לעמוד יציב על הרגל, ומבחוץ פנימה. נערים את הברך לסובב. יופי, מצוין. ידיים על המותן או בצדדים איפה שנוח, ואנחנו מניפים את הרגל קדימה אחורה. הידיים, כמו רובוט, יכולות לעזור לנו ליציבות, לבלנס. מצוין. והחוצה פנימה, כמו בעיטה קטנה, נעשות פלקס בכף הרגל, שגם תרגיל שעוזר לחמם מפרק ירך, גם קצת להפעיל את הישבן. יופי, מצוין. ואנחנו לוקחים את אותה רגל שעבדנו עליה, ואנחנו עושים פלקס פוינט, פלקס פוינט. אגב, זה, אפשר לעשות את זה בלי שום קשר, גם אם לא עושים אימונים, וסיבוב של הקרסול פנימה והחוצה. נתן, תוכלי לכוון קצת את המצלמה למטה אצלך, שנוכל לראות את הברך, כן, את הרגל. כן, בטח. הנה, אני טיפה מורידה, ככה בזווית. תודה. וכה. אוקיי, בואו נעשה את אותו דבר ברגל השנייה. אנחנו ככה מניפים אותה. קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. וכל הזמן מעדכים את הבטן, כדי לשמור על היציבות. בוקר טוב, משה ואור, אנחנו התחלנו. זמני להצטרף. יאללה, בואי. למה משה? ומבחוץ, פנימה. דרך הצד. יופי, ולעמוד על רגל אחת, ברך קצת כפופה, ואנחנו עושים פלקס פוינט, פלקס פוינט, וסיבובים של מפרק הקרסול,
החוצה ופנימה. אוקיי, מצוין. אנחנו לוקחים את שתי הידיים, שמים על הריחיים, מצמידים ברכיים, ורק מיישרים, מכופפים את הברכיים, אני מראה מהצד, לשמור על גב ישר, שטוח, ורק לדחוף ככה את הישבן אחורה וליישר. אוקיי, בואו נעשה קצת פיסוק, פיסוק בטיפה יותר מרוחב האגן, עם הידיים, לדחוף את הברכיים החוצה, ואנחנו מעבירים משקל לרגל אחת, לרגל שנייה, ומי שיכול גם מנסה להגיע עם היד הנגדית לכיוון הרצפה, ואפילו עוד יותר, ככה טוויסט, עם היד מצד לצד. יופי, מצוין. עוצרים בצד ימין שלכם, נשענים עם המרפק על הירך, יד נגדית מנסה להגיע לרצפה, קצת מתיחה פה לחלק הפנימי של הירך, אוקיי, ולסובב את כל הגוף על הצד. אנחנו בעצם בלאנג' יד על הירכיים, ואנחנו מיישרים, מכופפים רק את הרגל הקדמית, קצת מתיחה דינמי לחלק האחורי פה של הירך. יופי, מצוין, ואנחנו מחליפים צד שני, נשענים על הירך, עם היד או עם המרפק, מה שנוח, מה שמגיעים, ומנסים מהיד השנייה להגיע לרצפה. ולדחוף את הישבן אחורה, להרגיש פה את המתיחה, להוציא אוויר. מעולה. על הצד, לסובב את כל הגוף, לנתק את העקב האחורי, להישען עם היד על הירך, וליישר, לכופף רק את הברך הקדמית, ככה לדחוף את הישבן אחורה. אוקיי, מצוין. חוזרים לאמצע, קצת לשחרר, לנער, צד לצד, להזיז את כל הגוף. יופי, אז אנחנו נתחיל קצת לעבוד על הרגליים, ואחרי זה אנחנו נוסיף גם חלק גוף עליון וקור, ותמיד נעבוד על הכל ביחד. אוקיי, אנחנו פותחים פיסוק טיפה יותר מרוחב האגן, אנחנו מתחילים בסקווטים רגילים, ישבן אחורה, בטן פנימה, ומוציאים אוויר למעלה. מתיישבים, מוציאים אוויר. מצוין. עוד ארבע, עוד שלוש, שתיים, ופעם הבאה אנחנו נשארים למטה, נשארים סטטי, מחזיקים עם הבטן, אנחנו שולחים ידיים קדימה. יופי, נשבת נמוך, כתפיים אחורה, גבו זקוף, ואנחנו זזים עם זה קצת ימינה, חוזרים לאמצע, קצת שמאלה, חוזרים לאמצע. שאיפה, אמצע נשיפה, שאיפה, אמצע נשיפה. נעשה עוד ארבע, שלוש, שתיים, אחד. מצוין. לשחרר טיפה את הרגליים. אנחנו נשארים בסקווט, ואנחנו עושים סקווט, שולחים רגל אחורה ללנג', חוזרים לאמצע, רגל שנייה אחורה ללנג', סקווט, לנג', סקווט, לנג'. יופי. ותנסו כל הזמן להישאר ככה נמוכים, כאילו יש לכם איזו תקרה נמוכה מתחת לראש, תדמיינו, כדי שהרגליים כל הזמן יהיו בעבודה. נעשה עוד ארבע, ועוד שלוש, ננשום, שתיים, אחד, ולשחרר. מצוין, נשחרר קצת הרגליים, לנער, יפה מאוד. אנחנו לוקחים את רגל ימין, צעד גדול אחורה, ללנג', נשארים פה. מה שאנחנו עושים זה לנג' וברך לחזה, לנג', ברך לחזה, אוקיי? כל הזמן אותה רגל, מזדקפים, מוציאים אוויר למעלה. עוד ארבע, עוד שלוש, עוד שתיים, ואחרון. מצוין, לשחרר טיפה את הרגל שעמדנו עליה, אנחנו נעשה את זה בצד שני, אותו דבר, צעד גדול אחורה, לכופף את שתי הברכיים ל-90 מעלות, חזה פתוח, ואנחנו עולים. אפ, ויורדים. שבע, מצוין, שש, כל הזמן להוציא אוויר למעלה, אפשר להשתמש בידיים, לבלנס, שלוש, יופי עוד פעמיים, ואחרון, ולשחרר, מעולה. עכשיו אנחנו נלך קדימה, אז תשימו לב שיש לכם מספיק מקום קדימה, אנחנו נעשה לנג' קדימה. רגל ימין שלכם לוקחת צעד גדול קדימה, אנחנו עושים לנג', עולים, דוחפים אחורה. רגל שמאל, צעד גדול קדימה, לנג', עולים, דוחפים אחורה. תמיד להשאיר קצת רווח בין הרגליים, כדי שיהיה לנו יציבות, מצוין. ועם הידיים אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אתם יכולים לשים אותם פה, אתם
לכם, שים אותם פה, מה שנוח לכם. בדיוק. יופי, ברגע שהבנו את התנועה הזאת, אז אנחנו נשדרג אותה קצת. אנחנו לוקחים קדימה, עושים לנץ', טוויסט לכיוון הברך הקדמית, חוזרים לאמצע, חוזרים אחורה. יש? אחד, טוויסט, שתיים, אמצע, שלוש, אחורה, ארבע, ו-4, 3, 2, 1. אני עושה את זה קצת יותר בקצב, 2, ו-back. קדימה, הצידה, אמצע, אחורה. להוציא אוויר בטוויסט, עוד פעמיים, מצוין, אחרון, ולשחרר. יופי, לשחרר טיפה את הרגליים, לנער, נער, נער. קח את רגל ימין שוב קדימה, צעד גדול, ככה שיש לנו מספיק מרחב ל-90-90 בשתי הרגליים. הידיים, פה מעל הכתפיים, ואנחנו דוחפים למעלה ומתיישרים. דוחפים למעלה, מתיישרים. אגב, אם יש לכם משקולות בבית, אתם יכולים להשתמש במשקולות, לתפוס משקולות ולדחוף אותם למעלה. בתקופת הקורונה השתמשנו בשני בקבוקי מים, זה גם זמן טוב שאפשר להשתמש בו. עוד ארבע, עוד שלוש, עוד שתיים, ואחרון. מצוין, לחזור לשחרר, נעשה את זה בצד שני, צעד גדול קדימה, עקב אחורי באוויר, שתי ברכיים ב-90 מעלות, ידיים על הכתפיים, ואנחנו דוחפים למעלה ומתיישרים. בעצם הדחיפה היא כשאנחנו עושים את הלאנג', אוקיי? אז גם הרגליים עובדות, גם הידיים עובדות, גם הבטן עובדת. עוד שלוש, עוד שתיים, אחרון ולשחרר. מצוין. עכשיו תשימו לב שיש לכם מקום גם מקדימה וגם מאחורה, אנחנו נלך גם קדימה וגם אחורה, כל הזמן רגל ימין. בסדר? תנו לי להדגים רגע. אנחנו בעצם עושים לנג' קדימה, נגיעה, לנג' אחורה, נגיעה. יש? בואו איתי, ימין עובדת, לנג' חוזרים, אחורה, חוזרים. להניח את העקב ולהניח את הכרית של כף הרגל. אז קודם כל, כל כף הרגל דורכת, ופה רק הכרית של כף הרגל דורכת. וברגע שהבנו את התנועה, אנחנו משדרגים. אז להרים את הברך באוויר, להשאיר אותה, להניח בלנג'. להרים, להניח. להרים, יש, זה קצת בלנס, אפשר גם להשתמש פה בידיים, זה עוזר לשמור יותר על הפוקוס. וכמובן, להסתכל נקודה אחת קדימה, לנשום, פה, להוציא אוויר למעלה. מצוין, נעשה עוד פעמיים. תרגיל קצת ארוך. הרבה קורדינציה, עוד אחד, אחרון, ולשחרר. פוף, מצוין. יפה מאוד. עד פה אתם בסדר? נעשה צד שני. בלי להרים את הרגל, אנחנו רק עושים לנג' קדימה, נגיעה, לנג' אחורה, נגיעה. לנג' קדימה, נגיעה, לנג' אחורה, נגיעה. אוקיי? תשימו לב שאתם כל הזמן מכופפים את שתי הברכיים. ב-90 מעלות, יש? שתי ברכיים 90 מעלות, לעשות צעד גדול, גם קדימה, גם אחורה. ובואו נשדרג, אנחנו מרימים את הברך באוויר, ומניחים אפ, להניח, מצוין. זה תרגיל גם שמעלה את הדופק, גם עובד על הרגליים, גם על היציבות. בטן, כל הגוף עובד כל הזמן. נעשה עוד ארבע כאלה. יש בדיחה על מאמני כושר שתמיד, שאתם חושבים שמשהו יסתיים, הם תמיד אומרים עוד ארבע. אז עוד ארבע, סתם. עוד אחד, ואחרון, ומצוין, נשחרר. יפה מאוד. כי עכשיו אנחנו נעבוד טיפה על הישבן. אז אנחנו עומדים במקום, אפשר ידיים על המותניים, ידיים פה איפה שנוח. נשענים רק על רגל ימין, דרך ימין קצת כפופה. אוקיי, מה שאנחנו עושים, לוקחים את רגל שמאל, עושים נגיעה קדימה, נגיעה הצידה, נגיעה אחורה, נגיעה פנימה. ארבע נגיעות, קדימה, הצידה, אחורה, פנימה. ארבע, שלוש, שתיים, אחד. כל הזמן ברך ימין כפופה, כדי שהישבן יעבוד. יש?
עכשיו מי שרוצה יותר, מי שרוצה יותר קשה, עושה את זה קצת באוויר. קדימה, הצידה, אחורה, פנימה. 4, 3, 2, 1. מצוין. מה שחשוב זה לא להזיז את הגוף. אנחנו מהדקים חזק את הבטן, שומרים על היציבות עם ברך כפופה, ומתרכזים בנקודה אחת. אוקיי, בואו נעשה עוד פעמיים, לא עוד 4, רק עוד פעמיים. ואחרון, 4, 3, 2, 1. יופי, קצת לשחרר. עדיין על רגל ימין, אנחנו נעשה קצת תרגילים מעולם היוגה, שאתם בטח מכירים, אבל יותר לכיוון הבלנס והקור. אז בעצם מה אנחנו עומדים על רגל ימין, ברך שמאל באוויר, בידיים למעלה. יש? כמו עץ, טרי פוז, ואז אנחנו מעבירים משקל. גוף קדימה, ידיים לצדדים, ועולים לאט. בואו נעשה את זה בתנופה, וופ, ושאיפה, מצוין, ו... מעולה, מעולה, זה בסדר אם מאבדים שיווי משקל, זו המטרה, לעבוד על הבלנס, עוד פעמיים, גם לי זה קורה, ועוד אחד, יפה מאוד. אוקיי, אני חושבת שמיצינו את הרגל הזאת, שחררו קצת, סובבו את הקרסול, אגב, אם אתם צריכים שלוק מים בין לבין, תרגישו חופשי מתי שאתם צריכים, שתו מים, תנוחו רגע ותחזרו. אוקיי, נעמוד על רגל שמאל. אנחנו מתרכזים בירך ובישבן, ברך כפופה כל הזמן, ידיים על המותניים או פה איפה שנוח, להדק חזק את הבטן. מה אנחנו עושים? נגיעה קדימה, נגיעה הצידה, נגיעה אחורה, נגיעה פנימה. 4, 3, 2, 1. מה שחשוב זה שהברך הקדמית כל הזמן כפופה כדי שהישבן והירך יעבדו. יש? יופי, מי שרוצה טיפה יותר, משאיר את הרגל, קצת באוויר. כל הזמן באוויר. כמו בעיטה קדימה, הצידה, אחורה ופנימה. 4, 3, 2, 1. אז זה גם בא מעולמות הפילאטיס קצת, עבודה מרוכזת על שרי הישבן והבטן, בלנס. מאוד מאוד חשוב ליציבות וליציבה. נעשה עוד אחד. 4, 3, 2, 1. מצוין. מקווה שאתם מתחילים להרגיש קצת את הישבן כמו שאני מרגישה. אוקיי, אותה רגל, שמאל שלכם. ברך כפופה. וימין עולה לצמוח למעלה כמו עץ. ממש כמו עץ שמאחוריי. ובנשיפה, להעביר משקל קדימה. לעלות לאט. שוב, הופ! בעצם, סוף התנועה, אנחנו רוצים להיות ממש עם כל הגוף, כמעט, מקבילים לרצפה. יש? כמובן, חזה פתוח. אוקיי, להתכופף מהירך ולא מהגב. מעולה, בואו נעשה עוד פעמיים, כי זה כיף כל כך. כל אחד והכיף שלו, אני אומרת. ואחרון. לשחרר. יפה מאוד, יפה מאוד. אוקיי, חם היום, שלוק מים קטן, ואנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים עוד טיפה לעבוד על הישבן ועל הקור, בטן והאלכסונים. תוודאו שיש לכם מספיק מקום בצדדים, כי אנחנו נלך לצד אחד, ואז נלך לצד שני. בסדר? אנחנו נתחיל עם רגל ימין. רגל ימין זזה הצידה. אנחנו לוקחים צעד גדול הצידה ללנג', דוחפים את הישבן אחורה וחוזרים פנימה. שוב לאט, בואו נתחיל לאט, נבין את התנועה, דוחפים ישבן אחורה, חוזרים פנימה. אז בעצם רגל שמאל מתיישרת וחוזרים. יש? צידה ופנימה. בואו נאיץ את זה קצת, אנחנו עושים. Touch and back. הצידה. ופנימה. יופי. פעם הבאה אנחנו מוסיפים את הטוויסט עם הגוף לכיוון הברך. טוויסט. שימו לב שאתם לא מנתקים את רגל שמאל בכלל. היא לא מסתובבת, היא לא זזה. רק רגל ימין עושה את כל העבודה. מצוין. ובואו נוסיף טיפה שדרוג ברך לחזה. כמו בבייסבול, אתם זוכרים? זורקים את הכדור, חוזרים. נעשה עוד 4. טוויסט. אפ. 3,
שתיים, ואחרון. מצוין. מפה אני שולחת אתכם ישר לנבחרת הבייסבול של ארצות הברית. אחרי התנועה הזאת אתם כבר יודעים לזרוק כדור. צד שני, צד גדול הצידה ברגל שמאל. בואו נתחיל לאט, לדחוף את הישבן אחורה ולחזור פנימה. צד גדול, שימו לב שהברך לא עוברת את הקרסול, מאוד חשוב. אז אם צריך, קחו עוד קצת מקום, שיהיה לכם מספיק ספייס בשביל לזוז. יופי, בואו נעיץ את זה קצת, תדמיינו שיש ביט. Touch and up. Touch and up. לתכופף את הברך, לדחוף את הישבן. בואו נוסיף את הטוויסט. טוויסט עם הגוף. ו... להוציא אוויר. מצוין. אמנם אני לא שומעת אתכם, אבל זה סופר חשוב להוציא אוויר, לעזור לתנועה עם הנשימה. ואנחנו מוסיפים את הברך. וופ. ממש בא לכם, אתם יכולים גם לזרוק כדור דמיוני. סתם. זה תמיד עוזר לדמיין שאנחנו עושים משהו אחר. ועוד פעמיים. אחרון. ולעצור. יפה מאוד. מצוין. כל הכבוד. אוקיי, אנחנו קצת ננסה לרדת לרצפה, אם יש לכם מספיק מקום, ואתם צריכים להנמיך טיפה את הטלפון, אז פשוט בזווית קטנה למטה, אנחנו נעבוד על הקור בפלנקים. בסדר? אם יש לכם מגבת או משהו, תשתמשו, שיהיה לכם נוח. יופי. מה שאנחנו עושים, אנחנו תחילים מפיסוק רחב. בעצם אנחנו עושים סקווט, הולכים על הידיים קדימה לפלנק, וחוזרים על הידיים אחורה דרך הסקווט לעמידה. שוב, סקווט, הולכים, הולכים, הולכים עד שהאגן שטוח, חוזרים, חוזרים, חוזרים ומזדקפים. בסדר, אני אראה מהצד, זה נקרא אינצ'וורם, הליכת זחל. הולכים, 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 מניחים את כל כף היד, חוזרים, חוזרים, חוזרים ומזדקפים. סקווט, להדק את הבטן פה, להוריד את האגן, לעלות. מצוין, בוא נעשה את זה עוד פעמיים ביחד. שימו לב שאתם מכופפים את הברכיים כל הזמן בסקווט. קודם כל להוריד את האגן, להדק את הבטן ולחזור. פעם הבאה אנחנו נשארים למטה, נשארים פה סטטי, ולצמצם טיפה את הרגליים, כן, לבית פלנק. ומה שאנחנו עושים, לוקחים את רגל ימין, אנחנו מביאים ברך לחזה או למרפק. יש אותה רגל כל הזמן. אני אראה מהצד, אתם תמשיכו. בעצם לוקחים את הרגל מבחוץ לכיוון המרפק, איפה שאתם מגיעים. מי שרוצה טיפה יותר קשה, משאיר את הרגל קצת באוויר. ועוד, 8, 7, זה תרגיל לא פשוט. מי שצריך יכול להניח את הברך, לעשות את זה על הברכיים. עוד 4, 3, 2, 1. קצת למתוח אחורה כמו דאון דוג, להוציא אוויר, להרים את האגן. אנחנו נעשה את זה ברגל השנייה. יש? אז אנחנו בפלנק, גוף שטוח, וברך למרפק מבחוץ, להוציא אוויר. אפשר להשאיר את הרגל קצת באוויר, למי שרוצה. מצוין, עוד 4, עוד 3, עוד 2, ולדחוף ישבן אחורה, ויבוא לדאון דוג, קצת למתוח. מצוין. אוקיי, אנחנו נשארים בפלנק, לפני שנעלה, נעשה עוד תרגיל קטן, שזה עובד גם על הגב וגם על הבטן. אוקיי, מי שצריך יכול לשים ברכיים על המגבת, בצורה כזאת, לעמידת 6. יש תרגיל כוח. שגם לקוח מעולם הפילאטיס. אנחנו במנח עמידת 6, מה שאנחנו עושים, יד ורגל נגדית, אוקיי? ואנחנו פותחים, סוגרים, פותחים, סוגרים. יד ורגל באלכסון, אתם בטח מכירים את זה. מי שרוצה יותר קשה, עושה את זה בפלנק על הידיים. פותחים, סוגרים, פותחים, סוגרים. יש עוד 4, 3, 2, ולשחרר.
מתנו איתכם, אני מזיעה פה בטירוף. צד שני, אז תבחרו, או במידת 6, או באוויר קצת, יד ורגל נגדית, כמו פוינטר, ואנחנו פותחים, הציטה סוגרים. שימו לב שאתם לא מזיזים כלום בגוף, אוקיי, לא להסתכל על היד, כי זה אוטומטית מזיז את הגוף, פשוט להסתכל קדימה, כל הזמן נקודה אחת, בואו ננסה 4 על האצבעות, יש? 4 באוויר, ופותחים, סוגרים, לפתוח, לסגור, עוד פעמיים, להחזיק מעמד, ולעמוד. מצוין. לא פשוט בכלל. אוקיי, קצת לשחרר את הידיים, לשחרר את המפרקים, לסובב קצת את הגוף מצד לצד. מצוין, בואו נעשה מתיחות. אז מה שאנחנו עושים, עומדים בפיסוק קטן, עם כל הידיים, כל הגוף למעלה, קצת למתוח את הבטן, תופסים שורש כף יד ימין, מושכים מעל האוזן, מתיחה לצד. אז אין לנו את הדופק, יופי יופי. צד שני, תופסים את שורש כף יד שמאל, לדחוף את האגן לכיוון הנגדי, כדי להרגיש את המתיחה יותר. לוקחים את שתי הידיים קדימה, משלבים ביחד, ומושכים את הכתפיים אחורה. זה נראה ככה מהצד. לגלגל את הכתפיים, להכניס את הבטן. יופי, לוקחים את שתי הידיים, משלבים מאחורי הגב, ולמתוח למטה, להרים את החזה. מצוין, בואו נפתח קצת את הרגליים, שחרר את הידיים. אנחנו שמים את יד שמאל לבלנס, או פה, או פה, או באמצע, מה שנוח. לוקחים את העקב לכיוון הישבן. כאילו אתם מסתכלים מה השעה, אופה, כבר 9:31. ושימו לב שאתם ממש מושכים את העקב אחורה, אבל לא פותחים יותר מדי את הברכיים, להשאיר אותם צמודות. בדיוק. וצד שני, פה, פה. גם פה יש לי שעון. עם אלה שהולכים עם שניים. יותר מדי שליטה. קצת להרגיש פה את המתיחה, ירך קדמית. יופי, בואו נמתח את הישבן, כי עבדנו עליו מלא. אז שימו לב, זה קצת תרגיל בלנס. אנחנו לוקחים את רגל ימין, מצליבים אותה מעל ברך שמאל, מעל הברך, יושבים לאט לאט אחורה, ועם היד דוחפים את הברך החוצה. ככה אנחנו מרגישים גם את המתיחה בישבן, גם את המתיחה בירך, וגם קצת שיווי משקל. יופי, מעולה. צד שני, להצליב את הרגל, יד על הירך, לאט לאט לשבת. ולדחוף, לדחוף, לדחוף. יופי, מעולה. תשמרו על חזה פתוח, לא ליפול קדימה. מצוין. נמתח את הירך האחורית, לוקחים את הרגל קדימה, דוחפים את הירך אחורה ומנסים להגיע לאצבעות. בצורה כזאת, ניסו לשמור על החזה פתוח והגב ישר. אם אתם לא מרגישים את המתיחה, אז עוד טיפה למטה עם החזה, ממש להביא את החזה לירך, את האף לברך. והצד שני, רגל קדימה, טוסיק אחורה, מנסים להגיע לאצבעות, או לאן שאתם מגיעים, זה בסדר גמור, עוד טיפה אפשר לרדת עם זה, ומי שממש לא מרגיש את המתיחה, אפשר להצמין רגליים, לנסות להגיע לכיוון האצבעות, לטיפול עם הראש, ולעלות לאט, לפתוח ולמתוח, חבר'ה. תודה רבה לכם, כל הכבוד, אני מקווה שנהנתם, מקווה שזה קצת עולה לכם את הדופק ואת המורל בעיקר. שתפו אותי. בעיקר תודה רבה, אתה מעולה. איזה כיף. יאללה, נתראה, אשה לכם יום טוב, ותשמרו על מורל גבוה. ביי, תודה. טל? כן.